תמיד בחיפוש המתמיד אחרי מטרונום יציב, נקודת אחיזה, משהו לנוע על פיו. הקצב הבלתי כתוב של הדברים, מחויבות של דף ריק, של תנועת הצללים, של שמש עוטפת, של מקצבים מטעטעים, עיר נמתחת בשקט ונביחות הכלבים המתלכדות עם טריקת הדלתות בבתים. אם אנשים רק היו מתחברים כמו דובים, וזה הקצב של הכביש המהיר כמו זבוב שהתרגלת אליו. השכן הצעיר המתופף את מרד נעוריו, כלי המטבח הנודדים הלוך ושוב, המחוגים המתנגשים בחצות וגולשים לרחוב. אז כנס לתוך הילד, זום אין זום אאוט, כנס לתוך החדר, משהו לא בסדר, no doubt. כשבחוץ הכל נשפח כמו פצע פתוח, בפנים דפים ריקים ממלאים ריאות ורוח. אז כנס לתוך הילד, זום אין זום אאוט, כנס לתוך החדר, משהו לא בסדר, no doubt. כשבחוץ הכל נשפח כמו פצע פתוח, בפנים דפים ריקים ממלאים ריאות ורוח. דף ריק, דף ריק. אם החומרים האלה מתפוררים, העבר שלך מתפורר, התרבות שלך מתפוררת. אז בשביל מי אני קורא? אז להתמקם ולהזמין תקבורת. אני כאן יו, השראה תגיעי, מתכתב איתה אבל אני לא בטוח מי היא. נראה לי זאת הזאתי שעושה לי שם עיניים. היי, אני זה OTG, דיברנו פעמיים. יצאנו לסיבוב בעיר, חזרנו שיקורים. שכבנו כל הלילה, התעוררנו חברים. הזדיינו בלי קונדום וזה היה זיון אדיר. היא נכנסה להיריון, למחרת נולד לי שיר. ניסיתי רק להתרחק אבל היא קרבה אותי. מהר מאוד הבת זונה עזבה אותי, אמרה אני הייתי השראה. מה? היית אותי קרק. לא, נשארתי די עמום עם דף ריק, דף ריק. אז כנס לתוך הילד, זום אין זום אאוט, כנס לתוך החדר, משהו לא בסדר, no doubt. כשבחוץ הכל נשפח כמו פצע פתוח, בפנים דפים ריקים ממלאים ריאות ורוח.